משהו פה בסיסי נפגע בהרתעה הישראלית. אתה רואה קיבוצים, נטושים, חבוטים, מפגזים. ברור שיש ציפייה שאם יש ממשלת ישראל, אם יש צהל, שיקום ויעשה מעשה. ייתכן שתתקבל מתישהו החלטה לגיטימית לצאת למערכה הזאת. אבל כשאני רואה גנרלים ופוליטיקאים ועיתונאים מסרטטים כבר את החיצים ומחלקים פה את, את פרסי הניצחון ואת המסדרים ואת הצלשים. ישראל צריכה לתת מכה קטלנית לביירות. כדי להכניע את החיזבאללה. צריך לשאול אותם, אתם ואיזה צבא? הצבא שהיגש לזה הוא אותו צבא שנלחם כבר 8 חודשים בעזה. אני אומר לך, אפילו אשתי שאלת אותי, מה המשמעות של מלחמה all in כרגע בין ישראל לחיזבאללה איראן? אף אחד לא יודע לחזות את זה באמת. יש כל מיני מודלים שעושים, אבל ברור לחלוטין שיהיו פה אלפי נפגעים בעורף, פצועים והרוגים, ושעלול להיות מצב שבו בניינים רבי קומות בערים כמו תל אביב או חיפה או הקריות, גוש דן, סופגים פגיעות ישירות. עם סיכויי פגיעה סבירים סיכויי לחלוטין. סיכויי פגיעה לא רעים, ועם יכולת להציף את המערכות שלנו. אני לא חושב שזה יוריד את ישראל על הברכיים, מתאמנים לזה שנים, יש תשובות מסוימות. אבל זה משהו שלא הוגלנו בו. לכן כשהצבא אומר, בואו נסיים בעזה, ננסה להגיע לעסקת חטופים, לא בטוח שזה ילך, ונמקד את ההכנות שלנו באירוע לבנוני, יש בזה הרבה אמת. אם האיום הכי גדול הוא לא מה שקורה עכשיו עם חמאס בעזה, אלא איום שלא הייתי מגדיר אותו בהכרח קיומי, אבל לנזק חסר תקדים, לתשתיות, לכלכלה, למורל הלאומי, עבדות, הלוויות, בהיקפים שלא הכרנו בעבר. תנסה לדמיין אותך או את המשפחה שלך בלי אינטרנט או קליטה של סלולרי ליומיים. קודם כל צריך לעשות ככל האפשר כדי למנוע את זה, לנסות להגיע להסדר מדיני. לא ילך, אז לפחות להכין את הכוחות באופן הטוב ביותר, להכין את התאומים האמריקאים, לא לריב אותם ולהעליב אותם כל יום איזוגי. כל נושא החימושים, באיזה רמת ספין אנחנו נמצאים בכל נושא החימושים? יש לצהל בעיית חימושים לא קטנה. חלה ירידה דרמטית באספקת החימושים שהגיעו מארצות הברית לישראל. לפני חודשיים נעצרה האספקה שלהם בגלל המבצע ברפיח. בסוף עיקר הכוח ההתקפי של צהל תמון ביכולת הזאת לשגר פצצות מדויקות, אבל כשאנשים מחלקים כבר את האור הדוב פה ומסבירים מה נעשה לחיזבאללה, כדאי לשאול האם כל האמצעים עומדים לרשותנו בנסיבות הללו. והאמריקאים משחקים איתנו קצת, צריך להודות גם בזה. והיציאה של נתניהו. I said it's inconceivable that in the past few months the administration has been withholding weapons and ammunition to Israel. אז הוא מסביר לך שזה הכל לשם שמיים. הוא רוצה שיהיו חימושים לצהל, האמריקאים לא סיפקו, לכן אין לו ברירה לצאת החוצה. השאלה אם הדבר הנכון לעשות מול המעצמה היחידה שתומכת בך, הוא לרקוד להם על הראש כרגע. למה הוא עושה את זה? הוא לא מסביר. אני חושב שלפחות באופן חלקי, זה קשור בשיקולים פוליטיים פנימיים. אתה מאמין שהתלקחות כזאת באמת מביאה למלחמה אזורית עם כל הפרוקסיס ואיראן? הרושם שלי כרגע הוא שאיראן לוחצת על הבלמים, שגם היא מודעת למחיר הנזק בלבנון, שלא יהיה מי שישקם חוץ מהאיראנים עצמם, שלא מערים לחלק את הכסף למטרות אזרחיות, ושהם חוששים מזה גם. אבל אני חושב שנחצה פה קו. איראן החלה במתקפת כטב"מים על ישראל. ראינו ניסיון איראני ב-14 באפריל לארגן מתקפה שכללה 330 טילים. היה מידע מודיעיני, האיראנים הבהירו שזו כוונתה, הייתה הערכות עם ארצות הברית, ידעו למה מתכוננים, והיה סיכול בסך הכל מאוד מאוד מוצלח, זה נגמר ב-95% סיכול או יותר. איראן לא זיהתה פה זעקה עולמית וזה גל של סנקציות שהיא לא יכולה לספוג, אומר שהאיראנים צברו יותר ביטחון, וזה יותר מטריד אותי מאשר בעבר התרחיש הזה. מה, חסר להם 1,000 טילי שיוט או כטב"מים לשגר בלילה אחד, ואולי אז כן נפגע בתל אביב, אולי כן נצליח לעשות נזק משמעותי. אני חושב שצריך לנסות ללכת דרך הסדר מדיני. כל מלחמה או מבצע בלבנון ייגמרו בהסכם. צריך לומר את זה לציבור, צריך להבין את זה. האמריקאים כל הזמן אומרים, בשנייה שבהם תיעצר המלחמה בעזה, נסראללה יעצור כפי שהוא עשה בהפסקת האש בנובמבר, ואז יש עם מה לעבוד. אני מקווה שהם צודקים, אבל צריך לנסות לפחות ללכת דרך המסלול הזה, כדי שאנחנו עצמנו נשתכנע שמוצאו כל הברירות האחרות, שאנחנו לא סתם מסתערים לתוך המלחמה, רק בגלל שאלות של כבוד לאומי והשפלה. אתה אומר שבאמת בסופו של יום, הבטחת השווא שמוקלו בתוכה של הניצחון המוחלט בעזה, וחוסר היכולת שלו לעשות עצירה לשחרר חטופים, היא גם זאת שעלולה לדרדר אותנו למסקלקולציה בלבנון. אנחנו חייבים להשיג את המטרות שלנו, והמטרות שלנו הן ניצחון. אם היינו יכולים להגיע להפסקת אש בעזה, יש סיכוי טוב שהדרך נסללת למסע ומתן בלבנון ולאיזשהו הסדר שלא יהיה מושלם, אבל לא בטוח שאתה תגיע לתוצאות טובות יותר במלחמה מרובת עבדות ונפגעים, שאתה גם לא יודע מתי היא מסתיימת. בנסיבות שבהן אתה לא בטוח ששיקול הדעת הוא נקי כבר, או שהאיש עצמו שוקל רק את השיקולים הענייניים, שמתקיים תהליך
של שיתוף של שרים אחרים, בכירים אחרים, שיש אנשים עם, עם ניסיון, עם סי, עם משהו להגיד, עם שכל בתוך הפורומים שמחליטים, שראשי זרועות הביטחון קשובים למה שהם אומרים. כשכל העניין הזה מעלה סימני שאלה קשים, אז גם שאלת הלגיטימיות היא מאוד קשה. אנחנו נקלענו למיקוד האסטרטגי החמור בתולדותינו. ובשתי זירות, הוא מנהיג שחלק גדול מהציבור לא תומך בו ומטיל ספק בשיקוליו. זאת הסערה המושלמת. זאת הסערה המושלמת, במידה רבה.